דבר. לעשות. דבר. קודם כל, כמו שאני רואה את זה, זה מתחבר לי לאיזה רעיון שפעמיים בראש, כאילו, כולם פה יושבים בתוך העניין של החיים, ומה נכון לעשות ומה לא נכון לעשות. נותנים לזה את החשיבות של זה וכל העניינים. ואתה בא ואתה אומר, הכל טוב ויפה, לכל יש חשיבות, תשקיעו מחשבה והכל, אבל באותה מידה אין לזה שום משמעות. באותה מידה יש משמעות לכל דבר בפני עצמו. זה היפוך. לי זה מתחבר למשל לזה שאני גם לוקח בחשבון בחיים שלי, שאולי כל החיים האלה זה בכלל איזה חלום של כלב. כאילו זה המשמעות של החיים. אם כל החיים האלה זה חלום של כלב, זה אומר שאתה כלב. אני הכלב? למה? או דמות בחלום כלב. תחשוב למה, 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 אני אסביר לך. הרבה פעמים שאלת את עצמך, למה אני מתנהג כמו כלב? כי אתה בתוך חלום של כלב, זאת אומרת, שמי אתה באמת? כלב. לא, כל הכוונה... אתה מבין למה זה משנה אם אתה בתוך חלום של נמלה? יש לזה משמעות. יש לך תום ציפיות, אתה יודע, אתה יודע, זה באמת... זה באמת רציני, זה לא רציני. יש לך את ה... זה בדיוק... יש לך כאילו אתה... יש לך, אתה לא נעול על זה שאתה צריך, אתה מבין? בסוף מי שיחד... אם אני בתוך... אם אנחנו בתוך חלום של כלב, נגיד... אז זה לא חשוב באמת. רגע, זה אומר שמי שבסוף מחליט מה כל אחד ואחד מאיתנו זה בכלל הכלב. עכשיו, אז אם אתה מבין את זה... עכשיו, זו שאלה שיכול להיות שהיא בדיונית. אבל אם התברר שהיא נכונה, את כל תפיסת המציאות שלך זה משנה. כי אז אתה אומר, תקשיב, בסוף אם המצגת תצליח או לא, זה הכלב החליט. ואז אתה מגלה יום אחד, אולי רגע, אבל אם אני הכלב הזה, אם אני בתוך חלום של כלב, אז מי אני? הכלב. אם אתה עכשיו ישן, אז מי אתה? כי זה שחולם. לא הבאתי לסיום. לא, זה, ויש לך דוגמה, דוגמה. כי בסוף אתה אומר, רגע, אבל זה בכלל אני מחליט. זה עוד יותר משנה לך את הפרספקטיבה. אז יש לך מלא... לא משנה, זה או שאני מסתכל על עצמי כדמות בתוך חלום של כלב, או שאני מסתכל על עצמי בחשיבות... ככלב בתוך חלום של בן אדם. אה? תעשו את ההיפוך, אתה מבין. אז טוב, כנראה שלא הבנתי. לא משנה. למה, הבנת, הבנת, אוקיי. תן שאלה. לא, אני מנסה להבין את העניין שאתה אומר, כאילו, כמו שאתה נותן לדברים את החשיבות שלהם, אתה איפשהו לוקח את החשיבות, אתה אומר, זה לא משנה בעצם. זה גם. גם. לא אומר שזה לא גם. זה גם, זה גם, זה תמיד גם. זה גם רק משנה וגם רק לא. וזה גם רק גם וגם, וזה גם רק לא זה ולא זה. טוב. ואיך, רגע, ואיך אתה מגיע להבנה הזאת? אתה נעשה לך בנפרד. ואיך אתה מגיע להבנה הזאת? על ידי השאלות. עכשיו תמשיך אתה, יאללה. באותו הקשר של החלום... בלי הקשר, תמשיך. כן. הבנתי פעם שכל מה שקורה לי... אותי מעניין, מתי אנשים יצאו לשאול שאלות בלי סיפור לפני כן. רגע, בסדר. לא, זו שאלה מסקרנת מאוד. זה מעניין אותך, אני אסביר לך למה זה מעניין אותי. אתה עקבי. כי אם אתה תגיע... לא, אני אסביר לך למה. אם יבוא יום, אם יבוא יום, דוגמה, הוא מתחיל... פעם חשבתי, מה עכשיו אתה רוצה, תכלס, יש לך שאלה, מה השאלה, עכשיו רגע. כי אם אתה תצליח להביא את עצמך לדרגה שבה אתה שואל את השאלה בלי לספר את הסיפור, הדרגה הבאה זה שאין לך שאלה. והנה, אתה עוד תקוע לי בסיפור שלפני השאלה. תגיע לשאלה, וכשתעמוד על השאלה, אז תראה את האין שאלה. חכה, מה אתה הבנת? אתה הבנת? מה הבנת? הבנתי שאם אני ישר שואל את השאלה, אז אני מבין ישר, כי גם אין שאלה. נכון. ואם אתה יודע... ואם אני מספר סיפור, אז אני מספר את הסיפור, את ההנחות של לפני השאלה. ואז אתה תקוע בשאלה. עכשיו תרכז, עכשיו תרכז. כשאני אומר לגבי לשאול שאלה, זה לא דווקא שאלה, זה כל דבר. אם אתה תכליתי, אם אתה ממוקד מטרה אבסולוטי, אתה טיק טק ורואה את הסוף של האחד. אבל אם אתה, שיש לך מטרה, אתה כאילו כזה מתמרח, וכאילו, אתה מבין, הולך מסביב, אתה גם תקוע בלופים. אתה מבין את הנקודה, זה לא רק על השאלה, זה לא רק תשאל, כי בן אדם שבא לי, שבן אדם שרוצה לשאול שאלה, הוא מתחיל לספר לי סיפור, זה לא רק בזה, זה בכל דבר בחיים, שהוא רוצה לעשות משהו, ואז הוא מתחיל ללכת סחור סחור במעגלים. הוא רוצה שמישהו יעשה משהו, והוא מתחיל מסביב, בסיפור, בהקדמה, ותכלס. בגלל שהוא לא יודע מה הוא רוצה.
לא, גם שהוא יודע. אבל זה שאתה עובד עם עצמך... אז אתה לא יודע מה אתה רוצה. אני לא יודע. אם אתה לא יודע מה אתה רוצה, תשתוק. אתה יודע שאתה לא יודע מה שאתה רוצה. אם אתה לא יודע מה אתה רוצה, אז תשתוק. אל בבל את המוח. יש חדר כתוב. אבל עד שאתה מבין את זה... אם אין לך מה לעשות, אל תעשה זאת כאן. נכון? יש כזה? לא, אבל אני מדבר... לא, אנחנו ממשיכים איתו. כן, אבל הבנת למה? למה? כי תבין, זה בעצם אותה שאלה, מתי הוא כבר יבין את האחרי? זה אותו, זה לבוש של אותו שאלה. נכון. כן. אז רציתי, אם אתה יכול לתת כיווני כיוון מחשבה לגבי מה הקשר או החוקיות בין החולם או היוצר של הסרט שלי או החיים שלי לבין... הוא מחרפן אותי מהשאלות שלך. עוד לא הבנת שזה עוד פעם הקדמה. בוא תקשיב. מה דיברנו לפני רגע? מה השאלה שלו הייתה? לא, מה זה משנה מה הייתה השאלה? שאלה? זה לא משנה. תקשיב, אתה לפני כן סיפרת סיפור. סיפור, כן. אז אמרתי לך, למה אתה מספר סיפור? תיגש לשאלה. אמרתי, אם אתה תיגש לשאלה, תראה שאין שאלה. מה אתה עושה? עוד פעם מספר לי סיפור. תגיד לי, החולם, החלום. סברתי לך פעם קודמת, מוחלט, לא מוחלט, אתה זוכר את זה? עכשיו ששאלת את זה, שאלת את זה בפרספקטיבה של אני לא יודע שום דבר, בוא נלך צד אחד קדימה. לא. יפה. אז זה יותר רציני לבדוק את זה מאשר לבדוק תשובה לשאלה. מה הבנת? תראה, אני יודע שאם אתה תלך עד הסוף, אז לא יהיה משחק. כן. מצד שני, יהיה משחק יותר מעניין, ודבר נוסף אל תשחק על חשבוני. אז בך, מה הכוונה? אתה רוצה לשחק? לגיטימי. פה אני רק עם אנשים רציניים. תבין, אלה שיש להם באמת שאלות. אתה כאילו זה, תבין? תסביר מה אתה. תסביר, תסביר. אני לא בטוח שהבאתי לך. אוקיי. אני לא בטוח שהבאתי לך. יש לי שאלה. קודם היה סיפור, קודם היה סיפור, אמרתי אל תספר את הסיפור, תשאל את השאלה. תהיה תחליטי, נכון? תתמקד, יפה. אז אני אומר אפילו, אז בחרתי בפרספקטיבה חדשה. בחרתי בפרספקטיבה שבו באמת אין לי שאלה. אני רואה שזה נושא שמעניין אותי. ואני רוצה לשמוע על כיווני חשיבה. כאילו מה... כן, באמת משם שאלת? לא, עכשיו, כן, משם שאלתי. רגע. יפה, תקשיב. אתה שאלת מהיבט מסוים כדי להפיג את השיעור, נכון? לא, כן. אתה קיים, יש לך שאלה, אתה שואל. נכון. יפה. למה ממש חשוב השיעור? לא, כבר להפיג את השיעור, להעביר את הזמן. בסדר. אבל מהיבט נוסף, אתה גם שואל כי אתה מצפה לתשובה. כן. זה אני רוצה לדבר על זה. על המקום שאתה מצפה לתשובה. אוקיי, אז בוא נבדוק. עכשיו אתה מדבר, מה רצית לדעת לדוגמה? רציתי לדעת מה החוקיות או מערכת יחסים בין ה... הבנתי פעם, בין החושב, בין האני, חולם, לבין זה ש... עכשיו, אתה רוצה תשובה לשאלה הזאת? כן. זאת אומרת שאם תהיה לך תשובה, תרגיש יותר טוב. זה יהיה יותר מסודר, אני יודע את החוקיות, כמו שהסברת... עכשיו, למה? אז אתה רוצה את החוקיות? כן, אתה רוצה את החוקיות. מה קורה לי? כאילו, אני עכשיו בוחר דברים, ו... רגע, רגע, תעצור, תעצור, הנה, שמת לב לפה, זה אומר שאתה לא תחליטי. למה? אתה רוצה לדעת לבחור. כי אמרת, אני רוצה לדעת מה קורה לי. כן. זאת אומרת שלא אכפת לך החוקיות של החולם, אכפת לך לדעת מה קורה לך. זאת אומרת שכל השאלה שסיבכת אותי, החולם, החלום, זה הכל היה כאילו לעטוף את השאלה, תקשיב, אני לא יודע מה קורה לי. אוקיי, אבל אני רוצה, אז אני אסביר. אני רוצה אבל שתענה לי מה קורה לי דרך הפריזמה של מה החוקיות. אכפת לך דרך מעניין לך. אכפת לי. תקשיב, רגע. אתה צריך להיות תכליתי. בסדר. להגיד, תקשיב. אני לא יודע מה קורה לי, זה מטריד אותי, ואני אשמח אם תענה לי דרך הפרספקטיבה שלך, חולם חלום חלום. אבל לא ייתכן שאתה תבוא, מטריד אותך א', ואתה מספר לי סיפור אחר. לא, אני מניח שזה מובן מאליו. מובן מאליו? כן. לך זה מובן מאליו שאין שאלה? לא. לא, יפה. למה זה לא מובן מאליו? כי אתה אומר... שאין שאלה. לא, לא. במובן מאליו, גם מובן מאליו שאין שאלה, נכון? נכון. יפה. בכל זאת אתה שואל, בלי שזה מובן מאליו שאין שאלה. פה לא מובן מאליו. פה זה המקום שלא מובן מאליו. עכשיו אתה מההתחלה מתחיל. עכשיו, תתרכזו, אני רוצה בהמחשה, הוא סיפר סיפור
אמרנו לו, תגיע לשאלה. ואז שהוא שאל את השאלה, התברר שגם השאלה זה בעצם, הוא רצה לספר סיפור, תדע לך, אני לא יודע מה קורה לי. והוא לא יודע איך לספר את זה, אז הוא עטף את זה באיזו שאלה, תגיד לי, מה קורה עם החלום, החולה, מה נסגר איתם? מה זה לך בכלל? תעצור, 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 תעצור. אבל זה מראה לך, לדוגמה, שלוקחים, שהוא מוציא דיבור, הוא אומר, איזו שאלה, הוא בודק אדם, איפה באה השאלה? למה שאלתי אותה? אתה מבין? כאילו, תבונן מאיפה זה בפנים. כי אז אתה ממוקד, מה רציתי? לא, סיפורים, חולם, חלום, סיפורים. כן. מה אתה רוצה להגיד? כן. מה, רגע, רוצה להגיד משהו. אה, להגיד על זה. כן, רוצה להגיד משהו. טוב, אה, לפעות פעמי התחלה. אה, אני שואל עוד פעם, לנסח? מה זה לנסח? יש לי שאלה, תשאל, מה השאלה? כן, השאלה היא... אז גם להגיד שאני לא מבין, זה לא שאלה, זה גם כן הקדמה. הוא עכשיו מתחיל להגיד שלא מבין במציאות. אני גם כן יכול לעשות את התרגיל הזה. הוא מתחיל לספר לי סיפור שבעצם לא מבין את החוקיות ולא מבין את המציאות. אז מה אתה רוצה לשאול? נכון. אז אני רוצה לשאול, אז מה, כאילו... אז זה לא דבר, אתה מבין מה אתה עושה? זה מה שאני רוצה. זה עקוף בזה, עכשיו, זה סבבה, אבל... אז תענה, תענה. תענה. תקשיב, כשתשאל אותי שאלה ותתכוון אליה, אני מתחייב לתת לך 100% תשובה. אדם עוד לא שמעתי שאלה שהתכוונת אליה ברצינות. אתה תמיד שואל, מתכוון למשהו אחר. לא, זה יפה. אני מנסה להבין למה אתה מתכוון. עכשיו, למה לך אני כבר לא עונה תשובות? למה? עניתי לך המון תשובות. תראי, זה לא מספק אותך. אמרתי לך ואחר כך לדמי להבין מה הוא שואל. אז מה התחלה? מה אתה שואל? אני לא מבין איך החוקיות של המציאות עובדת, והייתי רוצה לגמל לכיוונים. שימו לב, שימו לב. הוא אמר, אני לא מבין איך החוקיות של המציאות עובדת. אבל אפילו המילה אני הייתה מיותרת. היית יכול לשאול, איך החוקיות של המציאות עובדת? אני לא מבין. עכשיו, איך אני ידעתי את זה סיפור? ואמרת, אני, אמרתי גם אני. אז זאת אומרת שהמילה אני הייתה מיותרת. מה אני משנה שזה... אני חושב מהיום צריך בבית תחיל השאלה, דף. לא, זה... לא, דווקא זה טוב שאני שואל בצורה לא... כן, אבל בבית, אבל בבית אתה תכין את השאלה. מה שיקרה בבית, אתה תכין את השאלה. ואתה תהיה בטוח שיש לך שאלה. אז אתה תבוא, אני מראה לך שאין שאלה. אז מה, אבל אני מוטלו. רגע, רגע, אתה... אוקיי. אז למה יש שאלה בכל זאת? זאת אומרת, יש שאלה, כי משהו שלא לא מובן, אז אתה שואל שאלה. אני פה תפקידי להראות לך שאין שאלה. אוקיי, אבל... רגע. רגע, אתה אל תלחץ, מה אתה לחוץ? לא, לא, אני לא חייב, אם אתה לא עונה לי בסוף, נגיד פעם שבועה שזה בסוף הלכתי הבית, אמרתי, וואי, בסוף השאלה ששאלתי, אולי, אבל שאלתי, קיבלתי תשובות אחרות, אני לא אומר שכאילו לא היה פה כלום, היה פה איזשהו דיאלוג, היו פה הבנות, אבל השאלה שבאמת שאלתי, שממנה יצאנו, אחרי כלום, אמרתי, פשוט. תקשיב, היה אחד, בא לדוקטור, אמר לו, דוקטור, הפילים רודפים אחריי, מה לעשות? ישב איתו הדוקטור, דיבר איתו שעה שלמה, זה. אמר לו, בסוף הוא לא נתן לי תשובה מה לעשות עם הפילים. הוא אמר, תראה, הוא לא נתן לי הבנות שהם פילים, אבל על הפילים הוא לא נתן לי תשובה.